כשילנה סיפרה לי שיצאה מבית האסורים מהבור הזה, היא אמרה לי, אתה יודע, אני החלטתי כשיצאתי מהבור שאני שומרת שבת. כלומר, לפני ה-7 באוקטובר, פחות היה לך קשר לדת? לא היה לי בכלל. למרות שאנחנו לא היינו נשים מאמינות בכלל, לא אני ולא דניאל, אבל כל בוקר היינו מתחילים מזה שדניאל הייתה אומרת לאמילה, בגלל שאת ילדה, אז הקול שלך מגיע יותר קרוב לקדוש ברוך הוא, אז בואי נתחיל בתפילה, וככה כל יום זה היה שאלוהים תקשיב לקול של ילדה קטנה. אז זה בעצם איזה מין ריטואל שהתחיל שם. כן, את רוב החגים ציינו, פספסנו את שני החגים של חנוכה, אבל עשינו את פסח, ולא אכלתי חמץ. שמרתי את כיפור, שמרתי את תענית אסתר, את 9 באב, ביקשתי מאלוהים שיביא לי רמז, ואז במקרה התאריך ב' באב הופיע בטלוויזיה, ומשם ספרנו עד ט' באב. מה החזיק אותך בשבי? ככה? בעיקר האמונה. היה רגע שפשוט כבר הבנתי שהיא לא איתנו, וברגע הזה פניתי לאלוהים ואמרתי לו אם הוא ישמור על דניאלה והיא בחיים, אני אשמור על טהרת המשפחה. ופשוט לקחתי את זה על עצמי, ולמחרת רק הבנו שדניאלה בחיים, ראינו סרטון שהיא חטופה, ובעצם אני מאז שומרת על טהרת המשפחה, ועל עוד כמה דברים שלקחתי על עצמי, כי אני באמת חושבת שאי אפשר בלי האמונה. מה היית עושה כל יום שישי? כל יום שישי? כן. מה? קודם כל היינו שרות שלום עליכם. זה לא שמעתי. בערבית. למה עשינו בערבית? כדי שלא ישמעו אותנו. כדי want to hear them. וואו. הזהות היהודית, הוא מצא אותה בתפילות קטנות, ברכות על האוכל, בשמה ישראל, שהוא לא אמר בחיים שלו. והוא אמר שבתוך כל התופת הזאת, רגע להיזכר שאני יהודי, ושיש משמעות מאוד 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 חיזקה אותו. שאלתי אותו, מה תרצה שנעשה בארוחת שבת הראשונה שלנו ביחד? הוא אמר לי, את יודעת מה אני הכי רוצה שיהיה? כיפה וכוס לקידוש. וואו. What was the first thing you wanted to do when you came back? קידוש. And also I remembered, I would say, Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, Amen. And then Baruch, Shem Kavod, Malchuto, Le'olam Va'ed, Amen. תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני עם עוונות תשמור כאן השם יעמוד כי לך הסליחה למען תברך. מה שמאחד אותנו זאת האמונה, האמונה באלוהים. היא לפחות באופן אישי, אני מרגיש שאותי היא החזיקה והצילה, ובזכות אלוקים אני נמצא פה בחזרה אחרי השבי. האמונה שלנו היא מה שמאחדת אותנו, והיא גם מה שנותנת לנו כוח ברגעים כשאנחנו הכי מושפלים, הכי מרוסקים. זה מחזיק את האדם חזק, גורם לו להתגבר על כל הקשיים ולחזור מחוזק יותר. הלכתי להרבה מאוד רופאים, ואחד הרופאים מצא משהו. לראשונה בחיי החלטתי להתפלל. ויום אחד כשדפדפתי בין הסטורים באינסטגרם, קפצה פרסומת עם פרק בתהילים. תקראי את זה במשך 30 יום, את תהיי בריאה, היו לך ניסים. באותו יום קראתי את הפרק הזה, 30 יום. היום האחרון היה 7 באוקטובר. בשבוע של החטיפה, פעם ראשונה שאני שמה לב על מה התפילה מדברת, היא לא קשורה לרפואה, היא קשורה למלחמה. אלוהים תציל אותי מהאויבים שלי. והמילה חמאס אפילו מופיעה שם. קראו לי הרבה מאוד ניסים,
אני זוכרת שאני לפעמים ימים ישנה עם 10 מחבלים באותו חדר ושואלת את עצמי, אלוהים, איך אני מרגישה ביטחון במצב הזה? שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד. והיה מקרה שהוא בא אלינו עם מיץ ענבים קטן, ואני ועומר פשוט מסתכלים אחד על השני, וכזה יש משפט שאומר, הסתרו דרכי השם, שהוא שמע אותנו, שאנחנו רוצים לעשות קידוש כל שישי, הוא שלח לנו מיץ ענבים. היה לנו גם בייגלה, את המלח כדי לעשות המוצי. היינו לוקחים מהבייגלה מהתחתית של השקית, ואז המיץ ענבים הזה הלך איתנו כל שישי. כל פעם אנחנו ממלאים כוס עד הסוף, לוקחים שלוק קטן ומחזירים לבקבוק. ואז אחרי זה נותנים חיבוק, ואומרים, בעזרת השם שישי הבא אנחנו בבית. כשאחים מאיה ואיתי רגב חזרו מהשבי, הם סיפרו על עומר שעודד אותם, ושבשבי החל לשמור שבת. באיזו תקופה של דיכאון כזה, אבל אף פעם לא נכבה לי האור. לאורך כל תקופה של השבי, האמונה התחזקה אצלי. הייתי ממש מתיישב ומדבר פשוט עם אלוהים. כאילו, נכון, יש את הקטע הזה שכולם מבקשים ממנו, אבל לא שואלים מה איתו. אז תמיד התחלתי אתה בסדר אבא, איך אתה? מה שלומך? ואז דבר ראשון הייתי מודה. הייתי אומר אבא תודה. תודה על זה שאני חי. תודה על זה שאני נושם. תודה על האוכל שיש לי. ואז יורה אליו, בקשה הזאת. זה אבא, שים אותי בדרך הנכונה. תעזור לי להגיע הביתה בשלום. תכוון אותי. תחזק אותי. קראתיך השם, שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל. ארוחת שישי זה חלום, כמו חלום רחוק, כמו פנטזיה מטורפת, לשבת סביב השולחן בשישי בערב עם המשפחה, להתפלל, ואני לא בן אדם דתי. אני לא בן אדם דתי, ושם, מהיום הראשון שאני נחטף, כל בוקר אני אומר שמע ישראל. מה שלא אמרת בחיים. אני עושה לעצמי קידוש, שהוא אומר אשת חיל בשביל אמא שלי, ובשביל האחיות שלי, ובשביל אשתי והבנות שלי. במנהרה? זה נותן המון כוח. כוח האמונה הוא מטורף. יש משהו שמשגיח עליך. אתה מוצא בזה המון נחמה.